זה הבחור שלנו. נראה כמו איזה... הוא לא נראה בן מיעוטים. לא, ממש לא בן מיעוטים, הוא מדבר עברית לחלוטין. מה אנחנו יודעים שזה הוא? כן, כן, הוא פותח את התיק, מוציא את הנשק, מתחיל לראות. אוקיי. רואים פה את כל הפיגוע. תראה, הבן אדם שדר אותו כדי שעושה פיגוע, קונה ירקות, קונה קשו. הוא לא נראה בן מיעוטים. לא. תכף נשמע את הבחור. מה זה, יש לו משקפיים לפני? כן. וזקן? זקן לא ראיתי, אתה ראית זקן? לא, זה לא היה זקן. כשרואים אותו יוצא מוציא את הנשק? שם פה על הזה את העגלה, פותח את התיק, מוציא את הנשק ומתחיל לראות. כן, מחזיר את הזה. תחזור רגע להביא את לקחת היד בנייד. תחזור לכם להביא את היד בנייד. הנה זה קורה, סקר לזה. הצלחתי יבוא עם תעודת שוטר עם יד בנייד להיכנס פנימה לדירה, להביא את זה התיק שמצאנו, לא? עם הקוראן? יש שם קוראן. יש שם קוראן? סקר לו, סקר. מוציא את הנשק. זה עוזי. זה עוזי. זה אוטומט. זה אוטומט.